אני מקבל את מה שאתם אומרים. שתהיה צריכה להתייחס שהעבודה לא חייבת להיות משהו שקיים. יכול משהו שאתה מתכנן על עצמך, או יש שאתה מתכנן על עצמך, נגיד אתה רוצה להקים אינג'קט, או שהוא מערכת של השבת אנרגיה בדרך של טורבינה, או שהוא מערכת של בניין שאתה בונה אותו היום, אתה מתכנן את התאורה, את המערכות המיזוג אוויר שמתכננות למצוא אותו. ברור, אבל אני בדיוק, הגיע אמיר והציע לשלב את הטוב עם המועיל כאן. גם אתה צודק שזה לא חייב להיות, אבל מצד שני, אם אדם כבר בלאו כבר נמצא בארגון ורוצה כבר לעשות משהו שיהיה לתועלת הארגון ולהרוג מה שנקרא שתי ציפורים במכה אחת, אז למה לא? אני בא על זה, אנחנו אחד הדברים הראשונים שנעשה מיד, אנחנו נבחן את האפשרות הזאת כדי לעשות איזשהו שינוי כדי שבאמת אפשר יהיה לנצל את זה. ברשותכם, אני נכנסתי לתוך הזמן של דודו ואני לא רוצה לגזול יותר מדי זמן, אז בואו נמשיך. אז כאמור, הפרקים בעצם נותנים איזשהו תיאור של המצב הקיים ואיזושהי תוכנית להתייעלות, ואז אנחנו מגיעים לפרק הסיכום, שבעצם הסיכום, אם אמרנו שבפרק המבוא יש את סימן השאלה, הרי שבפרק הסיכום יש לנו את בתקווה סימן הקריאה. זאת אומרת, הנה, מצאנו את הנתונים 1, 2, 3, 4. שוב פעם, חשוב לשים לב, בסיכום אנחנו לא חוזרים על כל מה שכתבנו לפני זה, אלא אנחנו מבצעים איזשהו ריכוז של הנתונים ולקחים ומסקנות והצעות. כלומר, הנה אני בא למערכת, אומר לה שימי לב, גילינו מצב כזה וכזה, זיהינו מצב של חוסר התייעלות, בבדיקה מצאנו שאם נבצע את הפעולות האלה והאלה, אנחנו יכולים לחסוך כך וכך. הנה, נתתי את תמונת ראי בקיצור, ונתתי איזושהי הצעה פרקטית למערכת. יש לי שאלה. אפשר להגיש עבודה וכפועל היוצא ממנה להגיש בקשה למתן אישור למימוש העבודה? זאת אומרת למימוש, זה כבר פנים ארגוני. לא, ממשרד האנרגיה והתשתיות כמובן. משרד האנרגיה מכשיר אותך לעסוק במקצוע. משרד האנרגיה והתשתיות מכשיר אותך לעסוק במקצוע, משם והלאה זה עניין פרטי. אוקיי, עכשיו מה שאני מבקש, רק שימו לב, הכתיבה כאמור, אם אמרנו שהראשי פרקים הם בגודל נגיד של 40 ומשהו, והסעיפים, תתי סעיפים הם בגודל של 18, העבודה עצמה, הגודל הרצוי של הפונט יהיה גודל 14, כלומר לא גדול מדי ולא גודל של 12, שהוא בדרך כלל הגודל המקובל בכתיבה של מכתבים או מסמכים. כלומר, בהחלט גודל קצת יותר גדול. שימו לב, אני באמצעות ליאור, אני אעביר את האימייל שלי. מה שאני מציע זה שכל אחד מכם שתהיה לו את העבודה פחות או יותר מגובשת, יעביר לי את העבודה באימייל על מנת שאנחנו נעשה עליה איזושהי בקרה ראשונית. אני לא הייתי רוצה שאנשים יגישו עבודות, יקרחו אותם, ואז אנחנו נחזיר ונגיד לו, תשמע, העבודה הזאת היא ממש לא מתאימה, וצריך לשנות כך, ואז צריך להתחיל לשבת ולהדפיס מחדש. חבל על הנייר, חבל על הזמן. למה שלא יהיה מישהו פה שיעזור לנו בקטע הזה? אנחנו נביא את העבודה, אולי איזשהו חומר, נביא, נגיש. לכן אם אתם מעבירים לי את זה באימייל, אני מעביר לכם את ההערות שלי. במידה ויהיה צורך של גורם מתווך, יש לנו פה את ליאור, אז ליאור יעזור ככל שנדרש, אבל תעבירו לי את העבודות באימייל, אני מעביר אותם הלאה לבדיקה של אריאל, שהוא מלווה אותנו בהיבטים האלה,
ואז אני מחזיר לכם, במידה ויש הערות אנחנו מצרפים את ההערות, אם אין הערות, בואו תדפיסו. הבקשה שהעבודה תהיה מוגשת בשני עותקים. בסדר? אתם מגישים אותה פה במכללה, המכללה כבר מעבירה אותם אלינו. אפשר להעלות את הדוגמה שנשלחה אלינו, כי אני דפדפתי ככה והיא לא נראית לי בכלל עבודה. לא, מה שאני שלחתי לפני חודש זה לא דוגמת עבודה, זה איזושהי דוגמה שעופר קרן העביר אליי בשבילכם. הדוגמה הזאת היא לא דוגמה. נכון. נכון. היא לא. היא לא, אין קשר בין השניים. אני טעיתי והטעיתי, דוד תיקן אותי, אתם תקבלו קובץ אחר לחלוטין, היום בסוף היום למייל, שבו תהיה דוגמה לעבודה תקינה ותקנית. שוב פעם, אני שוב פעם מדגיש, הדוגמה של העבודה שאתם מקבלים באמת דוגמה של עבודה מצומצמת, להראות שאנחנו לא באמת מצפים שאנשים פה יציפו אותנו במידע, שהוא רק כשאנחנו בודקים את הנפח. אנחנו באמת רוצים לראות שיש כאן משהו שהוא מהותי. אפשר להגיש את העבודה בזוגות או שזה לא? לא. העבודה היא עבודה פה. אלא אם כן, שוב פעם, אתם לוקחים במסגרת של ארגון אחד יותר מאשר, הייתי אומר לצורך העניין, מחלקה אחת. אם אתה בא ואומר, שמע, יש לי שני אגפים, האגף הזה עוסק בזה והאגף הזה עוסק בזה, אבל אנחנו אותו ארגון, אז אין שום, אז כאן אני לא רואה מניעה. אבל לא שלוקחים עבודה, והרי אנחנו כולנו עברנו את זה, ויש אחד שרק מוסיף את השם שלו ו... אפשר לעשות משהו אחר, לא יודע אם לא, גם השאלה. אבל יש מה שנקרא מערכת סולארית. מערכת סולארית שאתה אומר, שמע, אני אתן מערכת סולארית למפעל, כי זה עוסק ביעילות אנרגיה של המפעל הזה. אני מתכנן מערכת סולארית שמספקת X קילומטר לשעה, כמה העלות שלה, מה החיסכון באנרגיה שלה ומה התוספת למפעל דבר הזה. וגם נותן למשל חישוב כלכלי של הסיפור הזה, תוספת הכנסה למפעל או הוצאה למפעל, כבר יש שמת. זה דוגמה שלדעתי שאפשר לעשות אותה. שוב פעם, תראו, מה שאני רוצה לומר, אין התנגדות שהעבודה תהיה מוגשת בזוגות, ובתנאי שאפשר יהיה לזהות בוודאות שיש כאן יותר ממרכיב אחד בתוך העבודה. ובהחלט אם יש שני אנשים שמגיעים מאותו ארגון, ורוצים לעשות עבודה בארגון הזה, אז בהחלט אפשרי. אבל כאמור, מעבר לזה, אני מציע שלפני שאתם ניגשים לעבודה משותפת, קודם כל תעבירו אלינו בבקשה את התמונה של מה שאתם רוצים לעשות. במידה ומישהו כאן רוצה לעשות עבודה, אני שוב פעם אומר לכם, הנטייה שלנו בדרך כלל היא להימנע מכך, אבל שוב פעם, אם יש פה באמת דבר אמיתי, אז אנחנו נתחיל. המחשבה שלי לפרויקט זה לבוא ולהראות את הצריכה של האנרגיה לפני ואחרי. הקטע הזה שחשבתי לקנות, לא זוכר את קוראים למכשיר הזה איך? מדספק, משהו כזה, שאפשר קודם כל למדוד, נניח מזגן אחד, מה צריכת האנרגיה שלו, כדי להראות שאם אני עושה איזה משהו, מה אחר כך. ניסיתי באינטרנט וראיתי שיש גם ביקורות. אולי בכך, אולי יש כבר את המסקנות או איזה משהו, מה ניתן לעשות, איזה מכשיר הוא כן מתאים, מה טוב, כדי שלא ללכת ולקנות איזה משהו סתם, לא ללכת לכל מיני שטות. תראו חברים, אני לא בא מעולם התוכן שלכם. אני באופן אישי לא מכיר. אם במסגרת הקורס עומדים פה מרצים שזה עולם התוכן שלהם והם יכולים לייעץ לכם, אני בטוח שהם יעשו את זה. אני חושב שלאברהם דסקלוביץ' היא התשובה לזה. אוקיי. חברים, שאלות לגבי נושא של כתיבת העבודה? כן.
למשל אצלי בארגון יש איזשהו פרויקט שביקשתי אותו, אבל לא אני ביצעתי אותו, ביצעו אותו חברה אחרת, וזה לא הצליח, ואני רוצה ללכת ולשפר אותו, אבל לא ייתנו לי כסף לשפר אותו. האם אני יכול להגיש את זה רק בתור הצעה? כן, הרי בסופו של דבר כל האנשים פה יגישו עבודות ויגישו הצעות, ומהצד השני יושב מישהו... הבעיה שאני לא יכול לתת תוצאה סופית של ההצעה. במקרה הזה אתה לא שונה מ-95 אנשים, מפני שרוב האנשים שנמצאים כאן הם בעצם מציגים רעיון, אוקיי, הם מציגים רעיון, והם מציגים נתונים שהם צופים שכך הם יהיו, ואנחנו יודעים שלפעמים המציאות יכולה להשתנות, מכיוון שאם לדוגמה אמרת שהעלויות שלך היו כאלה, בסופו של דבר העלויות היו... ביצוע העבודה היא לא כל כך מורכבת כמו שאתה אומר. זה לא עבודה בפועל. כאילו זה לא עבודה בפועל, הבנתי? זה לא עבודה אקדמית. תראו, אנחנו לא יכולים לעשות עבודה... אם היינו מחכים שהעבודה תתחיל בזה שאתם באים מציעים הצעה ומחכים לראות מה בסופו של דבר יעשה, אז א', יכול להיות שלא היה נעשה שום דבר, ב', יכול להיות שהיינו צריכים לחכות לעבודה במשך 2-3. מכיוון שאלה תהליכים, ואז כבר אנחנו שכחנו בכלל שהיינו בחוץ. כן. אני סתם דוגמה, אני איש החזקה בבית ספר, אני עובד עירייה. אוקיי. אני עכשיו עושה חיסכון באנרגיה על ידי זה שאני מפטרל כמה שיותר. זה עבודת כבר, זה עושה את המסלול שלך, אוקיי. בסדר, אם אני אגיש את העבודה שוב פעם. על נושא כזה, כאילו, שמע, אני הולך, בודק חדרים, מחבר מזגנים, אז בסופו של דבר, מה יהיה התוכן של העבודה? כלומר, בוא תחשוב אתה ותגיד, אוקיי, עברתי כך וכך חדרים וקיביתי כך וכך מתגים. כמה חסך, כן, אבל אתה צריך לראות. אני חושב ששוב פעם, אתם מקבלים פה, יכול להיות שבפועל בסופו של דבר לא קרה שום דבר בין העבודה שלך לפני שהתחלת את הקורס לעבודה שאחרי שהתחלת. יכול להיות. אבל אני חושב שהרעיון של הקורס הזה שאתה בסך הכל מקבל ידע, אתה מקבל כלים כדי לעשות עוד פעולות נוספות. אז לכן, תחשוב אתה איזה עוד כלים שאתה רוכש פה במהלך הקורס יכולים לתת לך אפשרות לבוא לארגון שלך ולהגיד, חברים, חוץ מזה שאני אפטרל ואני אעבור פעם או פעמיים ביום במוסדות ובחדרים ואני פשוט אוריד מתגים ואני אתפוס את האיש תחזוקה ואני אעשה לו נו, מה עוד אני יכול לעשות? ולכן תנסה לחשוב על אפשרויות נוספות, וזאת מהותה. אני מבקשת את סליחתך, אני חייבת להגיש ברור לבית המשפט, יש לי עוד 7 דקות להגיש את זה ואני חוזרת. לא נעצור אותך. יהיה בעיה, אני יכול לשחרר אותך. לבית משפט. כן, עד שלא יעצרו אותך. יש עוד כמה אוקיי. אני מבקש את סליחתך, יש לי מחזור. זה שיקום פה.